שלום לכם, צופים יקרים, הערב, פרשת בית חנן, הפטרת נחמו, נחמו עמי, אחרי תשעה באב. והיום נעסוק בנושא שנקרא אחדות השם. השם אחד ושמו אחד. וזה קשור לפרשת השבוע, פרשת בית חנן. אנחנו אומרים בה את שמע ישראל, שמע ישראל, השם אלוהינו, השם אחד. אני אפתח קודם כל בקושי שהיה לאומות העולם לקבל את אחדות השם, את המושג הזה, אל אחד. כשהם הסתכלו וראו שכל העולם שלנו מורכב זוגות זוגות. יום ולילה, אור וחושך, טוב ורע, האדם הוא זוגי, ימין ושמאל, שני חדרים בלב, אפילו אטום מחולק לאלקטרונים, פרוטונים, יסודות חשמל חיוביים, יסודות חשמל שליליים, המגנט, יש לו צפון ודרום. חיים ומוות, גוף ונפש. והאמת היא שגם הגמרא, מסכת בבא בתרא, דף ע"ד, אומרת בשם רב, כל מה שהקדוש ברוך הוא ברא בעולמו, זכר ונקבה אברהם. אנחנו רואים גם שבראשית פותחת באות ב', האות ב' היא זוגית. אז היה קשה מאוד להבין שיש מקור אחד גם לטוב וגם לרע, אומר ככה בגדול. והנה, ישעיהו הנביא אומר, יוצר אור ובורא חושך, עושה שלום ובורא רע, אני השם עושה כל אלה. זה החידוש שעם ישראל הביא לעולם, זה התחיל באברהם אבינו. שהוא נטע אשל מבאר שבע, ויקרא שם בשם השם אל עולם. היחיד והמיוחד. אם נסתכל על התפתחות המדע, תחילה חשבו שיש הרבה מאוד יסודות. והיסודות הלכו והתרבו. והעמידו אותם על 100 יסודות. אבל לאחר מכן הבינו שהכל בעצם מורכב ממספר הפרוטונים שיש בגרעין האטום. כלומר, בסך הכל, אם אתה משנה את מספר הפרוטונים בגרעין האטום, אתה משנה את החומר מזהב לעץ, לכסף, לבדיל, מתכת, על מתכת, גז. זאת אומרת, החומר כולו בעצם מורכב מאלקטרונים ופרוטונים. והגיעו בסופו של דבר גם להבנה שגם החומר והאנרגיה חדו. אפשר להמיר חומר לאנרגיה, אפשר להמיר אנרגיה לחומר. אומנם כדי לקבל גרם אחד של חומר צריך אנרגיה עצומה. זה על ידי ביקוע גרעין האטום. זאת אומרת, אנחנו באמת מבינים שהעולם מתקדם לקראת הבנה שהכל אחד. אבל עדיין, עם ישראל הקדים את העולם באלפי שנים. והנה, אנחנו רואים בספר זכריה על העתיד לבוא. ביום ההוא לא יהיה אור יקרות בקיפאון. והיה יום אחד הוא יוודע להשם, לא יום ולא לילה, והיה לה את ערב יהיה אור. כלומר, לא יהיה אור וחושך, יהיה רק אור. יהיה יום אחד, לא יום ולא לילה. עוד נגיע לביאור הזה. אבל עוד לפני כן, אנחנו רואים, בסוף עלינו לשבח, והיה השם למלך על כל הארץ, ביום ההוא יהיה השם אחד ושמו אחד. האמירה הזו, מה פירושה? השם אחד ושמו אחד, בכי היום השם לא אחד, מה זה יהיה? והגמרא אומרת מסכת פסחים, לא כל העולם הזה העולם הבא. העולם הזה נכתב ביודקה ונקרא באלף דלת. לעתיד לבוא, נכתב ביודקה ונקרא ביודקה. היום אנחנו נסמכים על מה שמשה רבנו קיבל מאת הקדוש ברוך הוא, שאמר לו זה שמי לעולם וזה זכרי לדור דור. זה שמי י' כ' ו' כ'.
זה זכרי א' ד' נ' וי'. לא כמו שאני אכתב, אני נקרא. עכשיו, שם הוויה פירושו מהווה את הכל. היה הווה ויהיה. מלקט את הכל לישות אחת, את כל הזמנים, מעל הזמן, מעל המקום. הוא מהווה את המקום. שם אדנות פירושו אדוני. זה כינוי, אלא בלשון רבים, נאי. כי זה כבוד. לשון רבים. כמו שאומר הנביא, אם אב אני אהיה כבודי, ואם אדונים אני אהיה מוראי. לא נאמר אם אדון אני, אם אדונים אני. כך כתוב בספר מלאכי, סוף 13. במקדש זה היה כמו בבית המלך. בבית, גם אם האדם הוא גדול מאוד, או האישה היא גדולה מאוד, קוראים זה לזה בשמות הפרטיים. גם בבית המקדש היו מזכירים את השם ככתבו. כך הכהנים שמברכים את העם בבית המקדש היו מזכירים את השם ככתבו, י' כ' ו' כ'. לעתיד לבוא, גם זה יתאחד לאחד. וגם אז נקרא, ואז גם נקרא, ונאמר, הקדוש ברוך הוא נקרא לו בשמו הפרטי, י' כ' ו' כ'. זהו, יהיה השם אחד ושמו אחד. נחזור אל הפסוק שהזכרנו מקודם. והיה ביום ההוא לא יהיה אור יקרות לקיפאון. יקרות פירושו כבד, קיפאון פירושו צף. זה רמז, משל, לשקיעה ולזריחה, שקיעת השמש וזריחת השמש. לא תהיה שקיעה ולא תהיה זריחה, לא יום ולא לילה. וזה מה שכתוב בהמשך. והיה יום אחד הוא יוודא להשם לא יום ולא לילה. והיה לה את ערב יהיה אור. יתר על כתר על כן. והיה ביום ההוא, כך נאמר בהמשך, יצאו מים חיים מירושלים, חצי המלאים הקדמוני, חצי המלאים האחרון. בקיץ ובחורף יהיה. מה זה בקיץ ובחורף יהיה? זאת אומרת, תהיה זרימה אחת, תמידית. אין קיץ וחורף. כלומר, הכל יתאחד, היום והלילה, הקיץ והחורף. השם אחד ושמו אחד. נשים לב לעוד משהו. יש משנה מפורסמת בסוף מסכת אבות. נאמר שם, כל מה שברא הקדוש ברוך הוא בעולמו, לא ברא אלא לכבודו. שנאמר, כל הנקרא בשמי ולכבודי בראתי ויצרתי ואף עשיתי. לכבודי, בראתי ויצרתי ואף עשיתי. זה גם כן המקור לחלוקה בעולם הקבלה בין אצילות, בריאה, יצירה ועשייה. אז כתוב, כל הנקרא בשמי לכבודי בראתי. אבל מי שמעיין בפסוקים, תמה. פסוקים בישעיהו. שם נאמר, אומר לצפון תני, ולתימן אל תכלאי, אבי בניי מרחוק, ובנותיי מקצה הארץ. זה תקופת אחרית הימים. הצפון, הדרום, המזרח, המערב, וכולם התקבצו, התקבץ עם ישראל להגיע לארץ ישראל. ומי הם בניי ובנותיי? אבי בניי מרחוק, ובנותיי מקצה הארץ. ממשיך הנביא ואומר, בניי ובנותיי? אלו כל הנקרא בשמי, מי זה? עם ישראל, נקרא בשם השם, ישראל. ולכבודי בראתי ויצרתי ואף עשיתי, מי? עם ישראל. אז איך המשנה אומרת, כל מה שברא הקדוש ברוך הוא בעולמו לא ברא אלא לכבודו. כל העולם כולו, גם מי שאיננו יהודי ואיננו ישראל. כן? כי לעתיד לבוא וראו כל עמי הארץ כי שם השם נקרא עליך וראו ימיך. יש לנו תפקיד. ללמד את שם השם לכל העולם כולו. וכאשר יגיע היום, בו כל העולם כולו יכיר במלכות השם, אז תשרה שכינה על העולם כולו, בני ישראל יהיו הכהנים המשרתים בבית השם. ואז כל העולם כולו יכיר במלכות השם, והיה השם למלך על כל הארץ, והוא יהיה השם אחד ושמו אחד, ואז הכל יהיה לכבודו. כולל אומות העולם, כמובן ישראל, כהנים בבית השם. שלום לכם, צופים יקרים, ולהשתמע.